רגע, הודו. זונה מבגדים? תן לחץ. תן לחץ. אנדרי, תפוס את שי. תקשור לרגל. אלדר, נכון קרלס מלא את זה במים תשפרי. אני צולף באנדרי. לא, זה לא מגיע. מגיע. איזה גבר. אנדרי, אתה מוכן? אני נדחף. זית שלי ששורף. נראה אותך בטבריה. נתראה בטבריה. הוא לא מגיע אלינו, הוא נשאר שם. אנדרי, נדחף. זה נסחר. רגע, נדחף. קייפויה. נתי. אני מתקלם. מה זהו? מקרה אבוד? תן אנדרי. איפה המגבת? מגבת, יאללה. הנה, של מי זו? מה זה משנה? שי זונה! איזה שרמוטה. נתת לה, תגיד לי. איזה בת זונה. למה נתת לה? איפה יש מלגה חי? גם נתתי לה, גם אנדרי נסחר. סמק. טוב! גם מתועד. לא, לא, תביא לי. הנה לעולם, גם מחלקה. הלהט לא מאיימת, כן? בוא תראה מה יש לך על האש. תראה לי מה יש לך על האש. יש פה חצילים לטבעונים. אוקיי. בוא תשחק אתה מבין. הוא הופך. עזוב, תן לה. יא הומואים! איפה המגבת? מה יומו, הנה, נסחף. למה נסחפת ככה? צלם את הסרימה של המים. סמק, שי! יא בת גדולה. את מכבת המנגל! שי, ישראל, לא שם אותו. שי מחבה אותי. תלבשי. שי, את מורידה אותי, שי! את מכבה אותי! שי מחבה אותי, תלבשי. את מכבה אותי, חלאס! קח, תחמם אותי. תפסי אותה, דחוף את הדינה. הדין על המן. הדין על המים! הדין על המים. הדין על המים! מי שגבר דוחף את הדינה. לא, כשאני אמרתי לך, אני מנסה להתנגב אבל. סמק! הוא נפגע. הוא כמעט נפל! לא! מי אמר הרדינה? שי, אני שופך עלייך קפה, ואימא שלי. טוב חבר'ה, כאן תם הפרק. עליי. יש לי אימו של יום. אבל שי!